שלום לכם. זה המפגש האחרון שלנו בקורס המבוא על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני מקווה שכל אחד ואחת מכם יצליח ללמוד ממנו משהו. בדקות הקרובות אני אזכור את הנושאים העיקריים שעליהם דיברנו, ואני אתייחס לכמה הנחות יסוד ולכמה תובנות, וגם אני אגיד כמה מילים על קורס ההמשך. אבל אני אתחיל בדברים שאמרתי בתחילת הקורס. את הקורס הזה התחלנו להכין לפני אירועי אוקטובר 23. ומה שקרה מאז ועד היום, גם מעשי הטבח ביישובי הנגב, גם המתקפה הישראלית על עזה, טלטל ופצע את כל מי שחי בין הים לנהר. גם לפני אוקטובר השחור, נקודת המוצא של הקורס הייתה שאנחנו חיים במצב של סכסוך מדמם ומתמשך. שאנחנו חיים על הר געש וכי התפרצות אלימה היא עניין של זמן. התקווה שהייתה לנו שהצדדים ישכילו למצוא דרך למנוע את ההתפרצות נכזבה. קיימת עכשיו מחלוקת חריפה בשאלה, היא הייתה קיימת באופן אחר גם לפני כן, האם ניתן לעשות שלום עם הצד השני. גם ישראלים וגם פלסטינים מפקפקים בהיתכנות של פיוס בין העמים. רבים גם כבר הפסיקו לקוות לפיוס כזה, לפחות לעת עתה. הם רואים באחר אויב שיש להכניע אותו. הקורס הזה במישור המיידי שלו לא הציע דרך להיחלץ מהסכסוך. העניין שלנו היה אחר, הוא היה להרחיב את הידע אודות האמונות הבסיסיות של שני העמים, הסיפור שהם מספרים והמיתוסים שמפעילים אותם. ההיכרות הזו יכולה להביא אנשים למסקנות שונות. המסקנה שהפערים כה גדולים עד שלא ניתן לגשר ביניהם, זו מסקנה אפשרית אחת, ואחרים יכולים להסיק שההיכרות, או להניח שההיכרות עם הנרטיב של האחר היא צעד ראשון להכרה הדדית ולהשלמה. אני באופן אישי נוטה לאפשרות השנייה. אבל זוהי רק אפשרות. הרבה תלוי ברצון ובמעשים של בני שני העמים. עד כאן דיבורים כלליים. עכשיו אני אציג כמה הנחות ותובנות שעלו בקורס. הנחת יסוד אחת שעליה התבססנו, וחוקרים רבים שותפים אליה, היא שלא ניתן לדבר על הסכסוך באופן אובייקטיבי. זו שאיפה בלתי אפשרית כמעט. למה? כי אוצר המילים אודות הסכסוך איננו אחיד ומוסכם, וכל צד יצר מילון על בסיס נקודת מבטו. ולכן כבר בעצם השימוש במונחים מסוימים יש משום נקיטת עמדה. אפילו שם הארץ הוא במחלוקת. האם אנחנו חיים בארץ ישראל או בפלסטין? ההצעה שלנו היא לפתח מודעות לעובדה הזו. כך מתאפשר לשמוע טוב יותר מה אומרים אחרים, וגם להבין טוב יותר איך אנחנו נשמעים על ידי הצד השני. נקודת מוצא נוספת של הקורס הייתה לא לנקוט עמדה פוליטית מובהקת. זו לא החלטה מובנת מאליה. יש שגורסים שחובה לנקוט עמדה בשאלות שנויות במחלוקת, אולי גם ביניכם, תלמידי הקורס, יש שחושבים ככה. למה? כי הרי אנחנו צודקים, כולם אומרים. למה זה לא עולה באופן ברור מהקורס? אנחנו הציונים, אנחנו הפלסטינים, אנחנו המתנחלים, אנחנו מתנגדי הכיבוש הישראלי וכו' וכו'. והתשובה היא, הקורס הזה לא נועד לקבוע מי צודק ומי טועה, מי גיבור ומי נבל. יש מספיק אתרים ברשת שזו מטרתם. הקורס האקדמי הזה נועד להרחיב את הידע של המשתתפים בו, ולכן שאלות המוקד שלו הן שונות. השאלה אם כך איננה מי צודק ומי טועה, אלא כיצד כל צד מסביר לעצמו כי הוא צודק והשני נבל. וביתר פירוט, ברמה אחת למדנו כיצד כל צד מספר את הסיפור של המפגש הציוני-פלסטיני וכיצד הוא חווה אותו, וברמה אחרת, תיאורטית יותר, ניסינו להבין כיצד נבנים נרטיבים. במובן הזה הקורס שאף להסביר למה אנחנו מאמינים במה שאנחנו מאמינים, מאיפה אנחנו שולפים את הטיעונים שלנו בוויכוחים, ומכאן בני הפלוגתא שלנו מביאים את טיעוניהם שלהם. ובמילים אחרות להבין איך בכל צד גדלים אנשים מרגע לידתם כמעט לתוך אמונה כמעט מוחלטת באמיתות שונות. כמובן שגם לגישה הזו יש משמעות פוליטית. מתן משקל שווה ככל שניתן לתפיסות של שני הצדדים מהווה אמירה פוליטית, כשם שהצגת האמת הציונית או האמת הפלסטינית כאמיתות מוחלטות גם הן אמירות פוליטיות. להבנתנו, מבחינה אקדמית ומחקרית, זוהי הגישה הראויה. גם על זה, כמו על דברים רבים אחרים שנאמרו בקורס, מותר לחלוק. על בסיס ההנחות הללו הצגנו במהלך הקורס תפיסות סותרות של זכויות לאומיות ודתיות, מסגורים שונים של המפגש הציוני-פלסטיני, והבנות סותרות של אירועי דמים, כולל השאלה החשובה מי התוקפן בסכסוך ומי מגן על עצמו. הבנו, אני מקווה, מדוע הפלסטינים גורסים שאין עם יהודי, ומה הטיעונים הציונים כנגד קיומו של עם פלסטיני, וגם למה בעצם הצדדים נזקקים לטיעונים הללו.
למדנו מדוע גם יהודים וגם מוסלמים גורסים שהזכות לריבונות על הארץ הוענקה להם ורק להם על ידי האל. לא כולם כמובן, אבל רבים מהיהודים ורבים מהפלסטינים. הרהרנו על השימושים השונים שניתן לעשות בספרי הקודש לצרכים פוליטיים, ספרי הקודש והמקומות הקדושים, וגם השימוש בפוליטיקה לצורכי אמונה. גיבטנו על הגישות השונות כלפי הציונות. אלה רואים בה תנועת שחרור לאומית לגיטימית השואפת לשלום, ואלו רואים בה תנועה קולוניאליסטית הבאה לשעבד או לגרש את ערביי הארץ. וראינו גם שהנימוקים לכאן ולכאן הם בעלי ערך. התבוננו על אירועי עבר וכיצד מספרים אותם הצדדים השונים. גם אירועים משני מציאות, כמו אירועי הדמים בקיץ תרפ"ט ואירועים נוכחיים, וגם אירועים קטנים נקודתיים כמו הריסת בית בירושלים. אלו ואלו מוכנסים למסגרת כללית ומובנים באופן שונה על ידי צופים ומשתתפים שונים. מקום מרכזי הקדשנו, הייתי אומר למרבה הצער, מכורח המציאות, לאלימות וטרור, כיוון שהם מרכיבים מרכזיים של הסכסוך. מבחינה כרונולוגית, הקורס הזה התמקד במופעים האלימים הראשונים של הסכסוך, עד למלחמת 1948, שלה, כמו ששמתם לב, הקדשנו יחידה שלמה. למה? כי המלחמה הזו עיצבה גם את הגיאוגרפיה של הארץ, גם את יחסי ישראל והפלסטינים, גם את הדמוגרפיה של הארץ, וגם את היחסים המדיניים באזור כולו. רבים מאירועי המלחמה היא נתונים במחלוקת, שיש לה ממדים עובדתיים, פוליטיים ומוסריים. דיברנו על זה לא מעט. אחד ממוקדי המחלוקת הוא האחריות על עקירת מאות אלפי פלסטינים מבתיהם במהלך המלחמה, וגם האחריות על שיקומם. קראנו מקורות היסטוריים שונים על מה שהתרחש ב-48, והבנו את עיקרי המחלוקת ההיסטורית-מוסרית. וכזכור, זו לא שאלה היסטורית גרדה. מיליוני פלסטינים עדיין מוגדרים פליטים וטוענים לזכותם לשוב למולדתם, לארץ אבותיהם. ישראל מצידה מתנגדת לשיבת הפליטים, גם כדי לשמור על אופייה היהודי של המדינה, וגם מתוך חשש ששיבתם תוביל לאי שקט שסופו שפיכות דמים מתמשכת. המחלוקת הזו היא אבן נגף מרכזית בפני האפשרות להגיע להסדר ישראלי-פלסטיני. גם את אירועי אוקטובר 23 לא ניתן להבין מבלי להכיר את סוגיית הפליטים הפלסטינים. בנושא זה, כמו ביתר הנושאים, מטרתנו הייתה שכל אחד מהמשתתפים יכיר ויוכל להסביר באופן רהוט את מכלול הטיעונים של הצדדים בכל הסוגיות שלמדנו. לאו דווקא מתוך הסכמה, אלא מתוך ידיעה והבנה. ובאמת, אם אתם רוצים לדעת האם הפקתם את המרב מהקורס הזה, הדרך לכך פשוטה. נסו להציג באופן משכנע ואמין את מערכת הטיעונים של הצד עליו אתם חלוקים פוליטית או לאומית. ונקודה אחרונה, הקורס הזה מהווה רק טעימה ראשונית מתוך מכלול הסוגיות הרוחשות בשדה הגדול הקרוי הסכסוך הישראלי-פלסטיני. בעזרת השם, בשנת הלימודים הבאה, תשפ"ה, יתווסף קורס נוסף משלים לקורס הנוכחי. נקרא לו הסכסוך הישראלי-הפלסטיני ב'. מבחינה כרונולוגית הוא יעסוק באירועים שלאחר 48, השליטה הישראלית על השטחים שנכבשו ב-67, המאבק הפלסטיני נגד השליטה הישראלית, האינתיפאדה הראשונה והשנייה, ההתנתקות מרצועת עזה, ירי הרקטות על ישראל, המתקפות הישראליות על עזה והמתקפה העזתית על ישראל ועוד. מבחינה נושאית אנחנו נרחיב ונדון בשאלות של קרקעות והתיישבות, של אזרחות, של מעורבות בינלאומית, וגם נדבר על ניסיונות פיוס. אתם ואתן מוזמנים כמובן להשתתף גם בקורס הבא, ואני מקווה שמצאתם עניין ותועלת בקורס הנוכחי. תודה על ההשתתפות שלכם ולהתראות.